עצה נפלאה שרבי נחמן מברסלב מגלה לנו. בוא נקרא את זה מתוך שיחות הר"ן. טוב לאדם בשעה ששוכב על מיטתו לישון, להרגיל עצמו לשפוך שיחו לפני השם יתברך, ולבקש ממנו יתברך שיזכה להתקרב לעבודתו יתברך. ואם אינו זוכה אז לדבר דיבורים לפניו יתברך, אף על פי כן ירגיל עצמו להתענח, ויגנח גניחות הרבה תכופות זה אצל זו, על שיזכה להתקרב אליו יתברך. והעצה הזו עצה נפלאה, שאנחנו אפילו לומדים אותה מדוד המלך עליו השלום, שדוד המלך כותב בתהילים, מסחה בכל עין אמיתתי, בדמעתי הריסי אמסה. זאת אומרת שגם העצה הזו שאנחנו לפני רגע, לפני שאנחנו הולכים לישון, ומוסרים את הנשמה לקדוש ברוך הוא, ששם גם נדבר לפניו יתברך, נעשה תשובה, נתחנן שנזכה להתקרב אליו יתברך, אף על פי שכל מה שעבר באותו היום, שנזכה לזה אשרנו.